ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, סור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן, האומר ועושה, מדבר ומקיים, כי כל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך אכול לא ישוב ריקם, כי אל מלך נאמן אתה. ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו. אמן. רחם על ציון כי היא בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. אמן. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בדוד משיחך, במהרה יבוא ויחל ליבנו. על כיסאו לא ישב זר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו, כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכבה נרו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מגן דוד. אמן. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו בקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת על הכל אדוני אלוהינו. אנו מודים לך ומברכים אותך, יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן.